זה שכל אחד מאפס את עצמו לאפס שלו, לחושך שלו, זה לא גורע. זה לא מוריד את הדרגה שלו. ההפך, הוא מתחיל מחדש. כל יום מתחיל מלילה, מחושך. שמכינים את עצמנו בחושך, לקבל את אותו הלילה, לקבל אותה כאור. שחושך לא עובר. זה חושך של צמצום א', הוא לא מתבטל. אלא מעליו אנחנו בונים תיקונים של אור חוזר, של כוח השפעה, ואז מעבר לחושך שרוצים להשפיע מעצמנו והלאה, החוצה, באור חוזר הזה, אנחנו מתחילים להרגיש שהחושך הזה הוא מלא אור. זה דווקא, יש שם 100% אור העליון, רק חסרים כלים שלנו. ולכן, כלפינו, הוא נראה כחושך. והתרגילים, הם כולם רק תרגילי החיבור שאנחנו לומדים. שרק במידה שכל אחד יכול לוותר על החושך שלו, העיקר להשפיע על האחרים, אז אנחנו בונים בזה כלי המשותף, לא יכול להיות לבד, אישי, כלי המשותף לאור. והמיעוט הרבים זה עשירייה. כך נקווה שבתוך חושך נתחיל להרגיש עמוד השחר וכל האורות שמתגלים יותר ויותר עד שנגיע ליום שכולו אור.